אנחנו נפגשים היום עם יעקב אלפרין, מנכ"ל ומבעלי רשת אופטיקה אלפרין, שהגיע כדי להסביר לנו איך בוחרים מיקומים של חנויות. יעקב, שלום. איך אתם בוחרים את הרחוב שבו אתם תפתחו חנות? ראשית, כשאנחנו מגיעים לעיר, אם זה תל אביב, ירושלים, חיפה או אפילו שדרות, אנחנו עורכים תצפיות על הרחובות הראשיים, סופרים אנשים, בודקים דריסת רגל, את הנושא של השמש, איך השמש משפיעה על הרחוב, רוחב ומדרכה. צומת סואן כמו זה, יש לך 3 פינות שאתה יכול לבחור מהן. איך אתה בוחר דווקא את הפינה הזאת? הפינה, הדבר הכי חשוב שיכול להיות ברחוב ראשי וסואן, כיוון שפינה מתנקזת עם חשיפה רחבה, צפון, דרום, מרכז, מקבלים את החשיפה המלאה. איך בוחרים את הפינה הספציפית הזאת או פינה אחרת? אם נדבר על הפינה הזו, שאנחנו עומדים באבק וירול פינת ארלוזרוב, זו פינה שמבחינת תנועה היא תמיד עמוסה, מכיוונים מזרח ומהצפון כמו שציינתי. זה תנועה שהרמזורים הם ארוכים. אנחנו יכולים כרגע לראות שעומדים כ-50 רכבים מצד אחד וכ-40-50 רכבים זורמים באור אחד של רמזור. זאת אומרת, אנחנו מקבלים ב3 דקות כ-100 רכבים. 100 רכבים זה 2 אנשים, זה 200 איש, זה מאות זוגות עיניים שחושפים לחנות. לכן הפינה הספציפית הזאת נלקחה בחשבון, היא שווה יותר, היא עולה יותר, מאשר הפינה ממול או מהפינה בצד שמאל, שיש לה פחות זוגות עיניים שנחשפות אליה תוך כדי מהלך היום, שאנחנו מדברים על מאות אלפי אנשים. רשת אופטיקה אלפרין היא רשת שידועה בתור מי שנותנת מוצר זול ללקוחות שלה. מה לרשת כזאת יש לחפש בכיכר המדינה, שזה רחוב קניות שהוא ידוע בתור רחוב יוקרתי ויקר? סוג האוכלוסייה שנמצא בכיכר המדינה זה באמת כמו שציינת, אנשים שרוצים את הבסט. אנחנו מחזיקים בכיכר המדינה חנות שהיא בוטיק, עם מותגים קצת יותר גבוהים מאשר שאר הרשת, אבל במחירים נמוכים יותר. וכשמחירי הסחירויות בכיכר המדינה גבוהים מרחובות אחרים בעיר, איך אתם באמת מצליחים לתת עדיין מוצרים זולים יותר? אנחנו לוקחים חנות שהיא קטנה בהרבה. במקום לקחת חנות של כ-100 מטר, אנחנו מחזיקים חנות של כ-20 מטר, 25, כמו שציינתי, היא בוטיק. עלות השכר דירה של ה-20-24 מטר היא כמו ה-100 מטר, אז ככה התגברנו על הנושא הזה. מעבר לזה, הקנייה ממוצעת בכיכר המדינה גבוהה יותר, כי יש אנשים שרוכשים 4, 5, 6 זוגות, אז כך שאחד מפצה על השני. יעקב, לרשת אופטיקה אלפרין יש 90 סניפים ברחבי הארץ, רק 10% מהם נמצאים בתוך קניונים, השאר נמצאים ברחובות. הקניונים בדרך כלל ממוקמים עם גישה שמצריכה רכב. לא כל קונה יכול להגיע בכל שעות היום עם רכב, אז הוא נאלץ או לקחת אוטובוס או מונית. מה שאין כן ברחובות ראשיים, זה אזור המחיה של הקונה הרגיל. הרדיוס של 3-5 קילומטר ממקום המגורים שלו זה נגיש אליו, לכן אנחנו גם פותחים הרבה סניפים. נכון שיש אוכלוסייה שזו אוכלוסייה קניונית, שהם עושים את הקניות שלהם במרוכז בקניון. אנחנו משתדלים עם המבצעים שלנו ועם הסחורה הנכונה שלנו והמבחר הגדול להביא אותם גם לרחובות הראשיים. יש מקומות כמו פה בדיזינגוף, כמו בחיפה, כמו בירושלים, שיש לכם 2 חנויות שנמצאות ממש במרחק של כמה דקות הליכה אחת מהשנייה. מה המחשבה שעומדת מאחורי צעד כזה? ברחוב הרצל 40 והרצל 43 בחיפה, חנות אחת מול השנייה. גדה אחת של המדרכה, הולכים התושבים הוותיקים של חיפה, אנשים שגרים כבר הרבה שנים, מבוגרים וצעירים. בצד השני, בגלל שיש מעדניות לעולי חבר העמים ויש כל מיני בוטיקים שמתרכזים בעיקר לחבר העמים, הצד השני של המדרכה, רוב העולים החדשים הולכים שם, לכן אנחנו מחזיקים שם דוברי רוסית בחנות, הפרסום הוא ברוסית. זה חנות אחת מול השנייה, זו אותה חנות, אותה מבצעים, אותה סחורה, אבל זה 2 אסכולות שונות.